הכלבים עד שבאו אל העיר שדר בה המיניסטר הנ"ל, שהוא אתם חברו של החכם הנ"ל, ושם באותה העיר היה בעל שם אמיתי, והיה חשוב מאוד, כי עשה דברים נפלאים, ואפילו בין השרים היה חשוב ומפורסם. ואלו החכמים באו לאותה עיר, והלכו וסבבו, ובאו לפני בית הבעל שם, וראו שהיו עומדים שם כמה עגלות, 40 ו-50 חולים, וסבר החכם שם דר דוקטור, והיה רוצה להיכנס לביתו מחמת שגם הוא היה דוקטור גדול, ורצה להיכנס לעשות היכרות עמו, ושאל מי דר בכאן, השיבו בעל שם, וימלא פיו שחוק, ואמר לחברו, זהו שקר וטעות נפלאה מאוד, וזהו שטות יותר מטעות של המלך חברים, אספר לך השקר הזה כמה וכמה העולם בטעות בשקר כזה. דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים. המחוקת לצדיק. הבעל שם, כמו שאמרנו, הצדיק, הוא נקרא בעל שם היות, והוא נושא את שם השם עליו, כמו שרבנו אומר בתורה סמזיית עניינה, שם השם משותף בו. ואנחנו רואים שהחכם, מה שיותר מעניין אותו לחלוך, מה שנקרא, מה שיותר גורם לו לקפוא, במה הוא כופר יותר? במציאות המלך או בצדיק? יותר בצדיק. יותר חשוב לו לקפוא בצדיק. דרך אגב, יש פה איזה מהלך נפלא מאוד, שאוכל, זה לא קשור באופן ישיר לעניין שלנו, אבל אנחנו נראה שגם זה בהחלט, בהחלט קשור גם כן. בעניין של החכם והתם. בספר דברים, בסוף ספר דברים, בפרשת וזאת הברכה, יש לנו שם את הברכות שמשה רבנו מברך את השבטים. עכשיו, את שבט גד, איך הוא מברך? הוא אומר כך, ולגד אמר, ברוך מרחיב גד, כלבי שכן וטרף זרוע אף קודקוד, ויער ראשית לו, כי שם חלקת מחוקק ספון, ויתר ראשי עם צדקת השם עשה ומשפטה עם ישראל. מה הברכה של גד? למה הוא משבח אותו? כי גד בחר לגור, איפה גר גד? בחוץ לארץ. בני גד ובני ראובן, הם בחרו לגור מעבר לירדן. עכשיו, מה ראה בפשטות? הם מצאו לה, היה להם הרבה מקנה, ושם היה הרבה שדות מורקים וכולי, בפשטות זו הייתה המטרה שלהם. אומר משה רבנו כאן, לא זאת הייתה המטרה העיקרית של גד, שלכן הוא בחר לגור שם, לכן הוא בוחר לו כנחלה. מה הייתה המטרה? כי שם חלקת מחוקק ספון ויתר השען. מי זה חלקת מחוקק ספון? משה, הוא נקרא מחוקק. שם קברו של משה. הר נבו. תכף מול פאור, הר נבו, תכף נראה. לאט לאט, אנחנו בעזרת השם במהלך שהוא קצת מורכב. קודם כל נאסוף חלקים של הפאזל, מה שנקרא, ואחר כך בעזרת השם נתחיל ביחד נרכיב את הפאזל ותראו איזה תמונה יפה יצא לנו. שימו לב טוב. אומר רש"י, כי שם חלקת מחוקק, כי ידע אשר שם בנחלתו חלקת שדה קבורת מחוקק והוא משה. גד יודע שמשה רבנו עתיד להיקבר שם, אצלו. לכן גד בוחר במה? בחלק הזה. ספון. מה זה ספון? אותה חלקה ספונה ותמונה מכל בריאה, שנאמר, ולא ידע איש את קבורתו. אומר האור החיים במקום, האור החיים הקדוש אומר כך, מה פירוש? גם אגב הספורנו אומר, חלקת מחוקק ספון,
הייתה אותה החלקה שהמחוקק קבור בה, שהוא משה. מה זה ויתר ראשי עם? מה זה ויתר? מה זה ויתר? ויתר פירושו ויווה. מה זה ויווה? ויתר ראשי עם, שבפשטות זה מדבר על בני גד. בני גד היו גיבורים גדולים. ומה הוא אומר כאן קודם? טרף כלבית שכם וטרף, זרוע אף קודקוד. כשהם היו נלחמים, הם היו עם החרב שלהם מקים באויב, האויב אומר עם יד כדי להגן, חותך לו את היד עם הראש ביחד. קומפלט. ככה היו בני גד חזקים, והם היו יוצאים חלוצים. אנחנו נעבור חלוצים. הם היו יוצאים חלוצים בכיבוש הארץ, כן? בני גד בפרט. בני גד ורובן. אז עכשיו, ויתר ראשי עם, בפשטות, על מי זה מדבר? על, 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 על גד, שמה? שהוא הביא את ראשי העם, במה? בכיבוש הארץ, נכון? עכשיו, אבל שימו לב, אחרי מה זה כתוב? כי שם חלקת מחוקק ספון, ויתר ראשי עם. ומשה. מי זה ויתר ראשי עם? משה. משה יביא ראשי עם. דור המדבר. דור המדבר נקראים משה עם, יפה. לאן הוא יביא אותם? משה מביא אותם לארץ ישראל? משה מביא דור המדבר לארץ ישראל? דור המדבר הרי מתו במדבר. לא רק שהם מתו במדבר, יש דעה בגמרא, כמו שאנחנו נראה, שדור המדבר אלה הם חלק העולם הבא. רגע, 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 שנייה, סבלנו, סבלנו. קודם כל, בפשטות אנחנו רואים שדור המדבר אין להם חלק העולם הבא. אנחנו נראה את זה בזמן השם בגמרא. ומשה עתיד להביא אותם, לאן להביא אותם? לעולם הבא. לעולם הבא. על ידי מה? על ידי קברו של משה. הרי מה זה קשור פה לעניין קבורת משה? מה זה קשור לעניין קבורת משה? לא, אבל מה? שנייה, שאלות אנחנו בסוף. לא, אבל הם היו כאלה חכמים, אבל אלה מעולם הבא, זאת אומרת, זה קשה. קשה. אנחנו נראה למה, אנחנו נראה, כל אלו שטוענים, תלמוד תורה כנגד כולם, וכל הדברים האלה, אני לומד תורה, זה בסדר. זה דור דעה. דור דעה, הנה דור דעה, לא למדו תורה. קיבלו את התורה במעמד הר סיני. דור דעה וגבורה. בורא עולם מדבר אליהם. לא ניתנה תורה אלה לאוכלי המן. הם אכלו מן 40 שנה. ואין להם חלק לעולם הבא. כן? זה לא אני אומר, זה רבי עקיבא אומר. אבל יש חוקים. רגע, אבל זה שיש חוקים על רבי עקיבא, זה שיש חולק על רבי עקיבא, זה לא אומר שדברי רבי עקיבא לא נכונים. תדעו לכם כלל גדול, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. תכף אנחנו גם את המאמר חז"ל הזה בעזרת השם יתברך נראה, אין שום סתירה. תכף, סבלנות. עכשיו אתה למדת, אתה תלמד משהו יותר מעמיק, ותראה בעזרת השם איך הכל מסתדר. אז קודם כל נחזור שוב. גד בוחר לגור בחוץ לארץ, למה? כי הוא יודע שעתיד משה להיקבר שם. הוא יודע שהתיקון שם, שהתיקון שם בקבורת משה. יפה. אומר האורחם הקדוש, וטעם הדבר להביא ראשי עם, כאומרם ז"ל, כמו שאמרו רבותינו ז"ל בספרי, להביא דור המדבר לעולם הבא. והוא אומרו, ויתה ראשי עם, כן? וקראם ראשי עם. למה הם נקראים ראשי עם? למה דור המדבר מכונים ראשי עם? לפי שם תחילת קניית ישראל להשם, לעם סגולה. לכן הם ראשי העם. עכשיו, מה הכוונה שמשה קבעו שם בשביל להביא את דור המדבר לעולם הבא? תכף נראה איך הוא מביא ומה, איך זה נעשה. אחר כך הוא כותב,
הרי יש לנו כלל שכל הגר בארץ ישראל יש לו חלק העולם הבא, כן? וכל הקבור בארץ ישראל יש לו חלק העולם הבא. מה, בני גד ורובן לא אכפת להם לגור בארץ ישראל? מה, הוא לא חושש לזה? למה הוא לא חושש לזה? אומר האור חיים הקדוש, ולחשש סגולת הארץ שכל הדר בה או כל הקבור בה יש לו חלק העולם הבא, אמר טעם שלא חש לדבר זה. הוא לא חשש לזה, למה? כי שם פירוש במקום ההוא שלקח לנחלתו, גד לוקח לנחלה את חוץ לארץ, הרי מי נמצא שם בנחלה שלו? קברו של משה. שם חלקת מחוקק שהוא משה ספון, ויתר ראשי העם, והרי הוא יביא את ראשי העם לעולם הבא, אז אם הוא יביא אותם, הוא גם יביא אותו לעולם הבא. ומעטה גם הוא יבוא עם ראשי העם לעולם הבא. וגם הוא חלק, אמרנו שהצדיק, זה חלק מבחינת עולם הבא. זאת אומרת, ארץ ישראל. אמרנו שאם אנחנו... תכף נראה מה זה עולם הבא בכלל. אצל רבנו, זה כמו... בהמשך תזכיר לי מה זה עולם הבא בכלל. קודם כל, מה זה עולם הבא? אומרים העולם הבא, מה זה העולם הבא? מה זה העולם הבא? למה דור המדבר אין לך את העולם הבא? ולמה? עוד איזה נקודה חשובה. אומר הבעל התורים. בעל התורים אומר, אם אנחנו נסתכל בברכות שנתברכו השבטים, אנחנו נחפש את אותיות א' ב' מא' ועד ת', נמצא אותם רק אצל שבט יוסף ורק אצל שבט גד. כלומר, למשל, בגד אמר, ברוך מרחיב גד כלבי שכם וזה, תקחו את הברכה הזו, תחפשו שם מא' א', ב', ג', ד', ה', ו', א', ת', יש. כל האותיות נמצאות בברכה. ביוסף נמצאות שם כל אותיות א' ב', בתוך הברכה שלו. מה? שם השבטים, בוא נראה מה העניין, אין סתם. זה לא סתם. הוא אומר שלהיות קרוב לצדיק זה יותר חזק מארץ ישראל. שנייה, המסקנות בסוף. הבחינה שלו, הוא תפס את ארץ ישראל? כן. אנחנו בעזרת השם, תכף אנחנו נעשה מסקנות. עכשיו אמרתי, בונים פאזל. חלק. זה חלק מהפאזל. עוד חלק, עוד חלק. לאט לאט, לאט לאט, יהיה לנו כמה חלקים, נוכל לבנות תמונה. עכשיו מוקדם מזה בשביל להשיג מסקנות. אומר בעל התורים, שגם בברכת גד, גם בברכת יוסף, אנחנו מוצאים שם את כל האלף בית. תראו את הלשון שלו. בברכתו של גד נמצא כל אלפא בטא. לפי שמשה רבנו עליו השלום קבור בחלקו. שקיים כל התורה כולה מאלף ועד תו. אז גם לגד נחשב שהוא קיים את התורה מאלף ועד תו, למרות שגד לא כתוב עליו שהוא קיים את התורה מאלף ועד תו. אז למה נחשב שהוא קיים את התורה מאלף ועד תו? בזכות מה? בזכות קברו של משה. איפה אתה קורא את זה? זה מבעל התורים. זה על החומש דברים, זאת הברכה, פרק למד ג' פסוקים ח' וח' א'. כן? עכשיו זה בעל התורים. וכן, בדרכת יוסף. מי זה יוסף? יוסף הצדיק. הוא זכה לשמירת הברית, נכון? לפי שארונו של יוסף היה מהלך אצל הארון. הרי במסעות היו לוקחים את ארון הברית, בתוך ארון הברית נמצאים שם לוחות הברית בספר תורה, ולידו היו מולכים, לידו הלך ארונו של יוסף. למה הוא הלך לצידו? למה ארונו של יוסף היה לצידו של ארון הברית? לומר קיים זה מה שכתוב בזה. זה קיים כל מה שכתוב בזה. אז יוסף קיים את התורה מאלף ועד תו, לכן מגיע לו שבברכה שלו יהיו מצויים כל אותיות אלף בית, מאלף ועד תו. גד, לא כתוב שהוא קיים את התורה מאלף ועד תו. היות ומשה רבנו שהוא קיים את התורה מאלף ועד תו, קבעו אצלו, גם לגד נחשב שקיים את כל התורה מאלף ועד תו. במילים פשוטות, אם זכית לשמירת הברית בשלמות, אשריך. לא זכית לשמירת הברית בשלמות, יש עוד עצה. קבר הצדיק. תלך לקברו של הצדיק, וזה יתקן לך את הברית. כן? אבל איך אומרים, זה סיכום ביניים. עדיין לא הגענו למסקנות. שמשה רבנו עתיד, משה רבנו יביא את דור המדבר לעולם הבא. יש פסוק שאומר,
אז בואו אומר למשה רבנו, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהים אחר הארץ. יש מחלוקת בדברי חז"ל, האם וקם העם הזה וזנה, האם זה מדבר על משה, שמשה יקום? הנך שוכב עם אבותיך וקם. מה זה וקם? קם לתחייה, יפה, מכאן לתחיית המתים מן התורה. וקם זה מדבר על החלק השני של הפסוק, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהים אחר הארץ. ומכאן שהקדוש ברוך הוא יודע עתידות, שיודע מה עתיד להיות, כן? הדבר הזה לא הוכרע בידי חכמים, שומע? אז האם וקם זה חוזר על משה? אגב, זה פסוק מהתורה, נכון? כן, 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 ודאי. זה פסיק או משהו שפורט. כן, ודאי, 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 ודאי. עכשיו, חז"ל נחלקו בעניין הזה. עכשיו, אינך שוכב עם אבותיך וקם, זה חוזר על משה, או שזה חוזר על... עכשיו, שימו לב טוב בפסוק, מה כתוב? וקם העם הזה. וקם העם הזה. תראו מה אריזה כותב על זה, בהקדמה לשאר הגלגולים. אין לי פה שאר הגלגולים, לכן יתקתי את זה אצלי. הוא כותב כך: ושניהם אמת, גם וקם, וקם שמשה יקום, וגם וקם העם הזה. הקם חוזר, מדבר על שניהם, גם משה יקום וגם העם הזה יקום. מי זה העם הזה? תכף נראה. כי הנה עתיד משה עצמו שיחזור בגלגול בדר הבטרה. משה רבנו בעצמו יחזור בגלגול בדור האחרון, ואז יקום. גם אז בדר הבטרה התגלגלו כל דור המדבר עם הערב רב, כולם יבואו בדור האחרון. וזה וקם העם הזה. מה זה העם הזה? אלו יקומו, הנשמות האלו יקומו, יקומו, יחזרו בגלגול, וגם משה יחזור בגלגול על מנת להביא אותם לעולם הבא. אבל איך הוא מביא אותם לעולם הבא, אמרנו? דרך מה? דרך קברו. נכון? נכון? הרי לכן בוחר גד להיות קבור שם, סליחה, להיות לגור שם במקום קבורתו של משה. למה? כי ויתר ראשי העם, שהוא מביא ראשי העם של דור המדבר. והעניין הוא כי אין לך דור ודור שמשה רבנו עליו השלום אינו בתוכו בסוד וזרח השמש ובא השמש, דור הולך ודור בא, כדי לתקן את הדור ההוא. וגם דור המדבר עצמו עם הערב רב, כולם התגלגלו בדר הבטרה, כולם התגלגלו בדור האחרון, כי אימץ אותך מארץ מצרים. וגם משה יקום בתוכם, כי כולם הם בסוד הדעת. משה רבנו בסוד הדעת, כידוע, כמו שכתוב, אתה הוראת על הדעת כשם הוא אלוקים. מי זה אתה? זה על משה. וגם דור המדבר הוא נקרא דור דעה, כן? ואפילו הערב רב הם בסוד הדעת, אומר הארי. משה ודור המדבר וגם הערב רב, כי הערב רב הם נוצרו, ממה הם נוצרו הערב רב? מה-130 שנה שהאדם הראשון פרש מאשתו, ואז הוא ראה טיפול, ואז הוא ראה קרי, כידוע, ומזה נולדו רוחות ולילים ושדים וכו' וכו', כמו שהוא חזל, הם, מזה נוצרו הערב רב. הערב רב זה מה-130 שנה של הפגם, כן. אז גם הם בסוד הדעת, אומר האריזל. אז גם משהו בסוד הדעת, גם דור המדבר בסוד הדעת, וגם הערב רב הם בסוד הדעת. זה שאמר הכתוב אחר כך, אשר הוא בא שמה על השמש. מה זה אשר הוא בא שמה? שמה אותיות משה, נכון? שמה אותיות משה, שמשה רבנו עתיד לשוב, אותו שמש פני משה כחמה עתיד לבוא שמה, הוא עתיד לבוא לשוב. איך אומרים את כל המשפט? מה התפתח? שהוא בא שמה? דור הולך לדור בא, כן? במקום שהלך השמש, בקהלת שם, השם הובא שם, זאת אומרת, באותו מקום הוא חוזר. אז שם אומר הארי, זה אותיות משה. כי משה התגלגל עמהם, כנזכר, וזה סוד
כל תלמידי חכמים שבדור הזה, נשותיהם שולטות עליהם, אומר הארי. הוא אומר, אתה רוצה סימן לדבר? שמה שאני אומר לך זה נכון, שזה דור המדבר. תראה שבדור האחרון, החכמים, הנשים שלהם ישלטו עליהם. למה? מה הקשר? לפי שהם מזמן דור המדבר, שהם לא נתנו נזמיהם לעגל, והאנשים חטאו ונתנו נזמיהם לעגל. שומע מיכל? למה נשותם שולטות עליהם? כי בדור המדבר... תקשיב, לא יהיו לך שאלות. בדור המדבר, אנשים לא רצו לתת את הנזמים שלהם לעגל, לא שיתפו פעולה. מי נתן? למה? לא רק שנתנו, פירקו להם, פירקו להם בכוח. לנשים שלהם. הם לא רוצים שיתפו פעולה. עכשיו, בזה אנחנו נראה עוד איזה עניין חשוב מאוד. יכול להיות שיש פה גברים ששולטים אנשים שבעצם בנגלות היו נשים. כן? עכשיו, מה קורה? בא גלגול שעבר, עכשיו באמת אנשים לא חטאו בעגל. בצד המציאות, הם לא צריכים לכאורה לחזור בגלגול. הם חוזרים בגלגול בגלל הדברים. אבל, עכשיו אנחנו בעזרת השם, גם נבין, בעזרת השם, גם את העניין הזה, מה פירוש שבדור הזה נשותיהם שולטות עליהם? למה צריך שכביכול האישה תשלוט? למה? למה לא על ההפך? גם זה נענה תשובה בעזרת השם. עכשיו שימו לב טוב. אז מה אמרנו? שגד בוחר, איפה הוא בוחר? איפה הוא בוחר חלקה? ו? בחוץ לארץ. כי שם חלקת מחוקק ספרון, ויתר ראשי העם וכו'. תראו דבר נפלא. מה אומרים בני גד וראובן, מה בני גד אומרים למשה על חלוקת הארץ? מה הם אומרים? אנחנו נעבור חלוצים, זה בפרשת מטות, זה בספר במדבר, פרק למד ב', פסוק למד ב'. לא קשה לזכור. לב, לב. רס לב. מה אומר? אומר כך, אתה שומע ראובן, אנחנו נעבור חלוצים לפני השם ארץ כנען, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. קודם כל הפסוק הזה, שימו לב, אגב, הוא מתחיל בנון ומסיים בנון. אנחנו נעבור, לא אנחנו באלף, אנחנו, בלי א', כן? שומע מיכאי, אנחנו מתחיל בנון, מסיים בנון, זה אחד מ-11 פסוקים שמתחילים בנון, מסיימים בנון. כן. עכשיו, מה הם אומרים? אנחנו נעבור חלוצים לפני השם ארץ כנען, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. מה פירוש? ואיתנו אחוזת נחלתנו. מה היה צריך לכתוב לכאורה? אנחנו נעבור חלוצים לפני השם ארץ כנען, ואחוזת נחלתנו או נחלתנו, כן? מעבר לירדן. מה זה ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן? שהתנועה הבחירית הזאת היא זאת שמביאה את הנחלה. אבל הלשון של הפסוק עכשיו, זה לא מובן. היא מובילה להבנה. גם לשון מיותרת לכאורה וגם מסורבלת. עכשיו, למה הוא נקט בלשון אחוזה? מה זה אחוזה? כשכתוב אחוזה, הכוונה על אחוזת קבר. קחו לי אחוזת קבר, נכון? כן, אברהם קרא. מה הם אומרים? ואיתנו, לא אומרים ואיתנו נחלתנו, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. שימו לב טוב, ואיתנו ראשי תיבות, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר. ראשי תיבות, אומן. נכון? ואיתנו וו, אחוזת א', נחלתנו נון, מעבר מם, ביחד יוצא לנו, אומן. כבר פה בתוך הפסוק הזה, הם מרמזים, שמה? שהתיקון שיעשה אצל קברו של משה,
בדרבת רעה יהיה איפה? באיזה מקום? אומן. כלת לחמיר את הדולר המיזה באורייתא. אין לך דבר שלא רמוס בתורה. אם אנחנו מסתכלים אבל בעין אמת, מסתכלים בעין אמת, בלי הפירוש הזה, עוד לא סיימתי גם, בלי הפירוש הזה אנחנו נראה שהכל לוטה בערפל. הפסוק הזה לגד אמר, ברוך ברכיב גד, שהוא בוחר בשבטו, הוא בוחר למה כי שם חלקת מחוקק ספרון, כן? ויתר ראשי עם. איך הוא מביא ראשי עם לעולם הבא? איך משה רבנו יביא, לפי דברי הארי, שהארי אומר שמשה יחזור בדור האחרון, וגם דור המדבר יחזרו בדור הבתרה, וכמו שאמרנו, הוא מתקן אותם, על ידי מה הוא מתקן אותם? על ידי קברו, זה מה שאנחנו רואים כאן. כן, זה אמור חז"ל, זה ספרי, כן? זה מדרש. זה לא איזה, כן, חבל לך איזה אחד, עושה לך איזה גימטרי, אני יודע מה, בא לך עכשיו, מחדו שהוא הוציא אותו מהדמיונות שלו. זה חז"ל. אז זה, עכשיו, אני שואל שאלה מאוד מאוד פשוטה. קודם כל, אוקיי, בסדר. אנחנו הדור האחרון, אנחנו דור המדבר, אנחנו הערב רב. בסדר. משה, קברו. איזה פתרון נתתם? אם אני צריך לבוא לקברו של משה כדי לזכות לבוא לעולם הבא, אז הוא ספון. הוא ספון הרי, נכון? אז מה הוא עלת לי? מה זה ספון? הוא ספון. ספון, ספון. זה, כן, נעלם, אין לכל בריאה. איך אומרים? נפלה פיתה בבירה. נפל הלחם לתוך בור עמוק. אתה רעב, הכל, אומר לך, אתה רואה שנה? יש שם למטה תהום של איזה חצי קילומטר, שם יש לך שם לחם לבריאות. נתת לי פתרון ולא פתרת לי את הבעיה. עכשיו שימו לב, עוד לא סיימנו. זה הערת ביניים מה שנקרא. עשית עבודת מחקר רצינית. עכשיו תראו דבר מעניין מאוד. הגמרא מסרת סוטה דף י"ג עמוד ב' אומרת, אמר רבי יהודה, אלמלא מקרא כתוב, אי אפשר לאומרו, אחד משה מת בחלקו של ראובן. משה בכלל, איפה הוא קבור? בחלקו של ראובן. הרי הר נבו הוא הר ששייך לעיר נבו. העיר נבו זה מהערים של ראובן, בני ראובן בנו. כן? הוא עכשיו מביא ראיה מהפסוק. דכתיב היה על משה מערבות מואב אל הר נבו, ונבו בחלקו של ראובן קיימה. דכתיב ובני ראובן בנו וגומר ואת נבו, את נבו הם בנו. כן? והיכן משה קבור? בחלקו של גד. אז רגע, מה הולך פה? בחלקו של ראובן או בחלקו של גד? עכשיו הוא אומר, עכשיו חלקו של גד היה רחוק 4 מיל בחלקו של ראובן. לכתיב, היה ראשית לא, כי שם חלקת מחוקק ספוד, נכון? והתורה אומרת, מפורש. אז יש לנו פה סתירה. סתירה בין המיקום הגיאוגרפי לבין הבחירה שגד בוחר, הוא בוחר בנחלה שאצלו בנחלה קבור משה. אז רגע, הוא קבור אצל ראובן או אצל גד? עוד פעם יש לנו פה בעיה, נכון? כן? ומחלקו של ראובן עד חלקו של גד כמה הווה? 4 מילים. יש לנו 4 מיל, מרחק. אז יש כמה מתרצים שבהתחלה זה היה שייך, הר נבו היה שייך לעיר נבו, אבל אחר כך זה חולק, ועוד נקרא השם נבו על השם ההר, אבל תירוץ דחוק, כן? בכל אופן אומרים פה רז"ל, הוא מחלקו של ראובן עד חלקו של גד כמה, ו-4 מילים, אותן 4 מילים, מי הוליכו? מה זאת אומרת מי הוליכו? זאת אומרת, הוא נקבר שם, אבל בפועל הוא ספון. אצל מי הוא ספון? אצל גד. הוא קבור בחלקו של ראובן, אבל ספון הוא אצל גד. שימו לב טוב, איך לשון הפסוק, כי שם חלקת מחוקק, לא כתוב קבור, ספון. ספון. יש אצלם איזשהו סוד של הקבורה שלו. סוד קבורת משה, אצל מי נמצא? אצל גד.
מי הוליכו מלמד שהיה משה מוטל בכנפי שכינה, ומלאכי השרת אומרים, צדקת השם עשה משפטיו עם ישראל, והקדוש ברוך הוא אומר, מי יקום לי עם מרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן. הקדוש ברוך הוא מספיד את משה ואומר, מי יקום לי עם מרעים, מי עכשיו יקום וילמד זכות על הרשעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן. אגב, מי זה גימת ראה 50, נכון? מם יוד, נון, זה הנון. מתחיל בנון, מי תחום לימרים, מי יתייצב לפועל ערב. שני נונים. יש לנו פה שני נונים. כמו שאמרנו, בני גד יודעים את סוד קבורת משה של הלעתיד לבוא. ולכן הם אומרים, כמו שאמרנו, מה הם אומרים? אנחנו נעבור חלוצים, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר, אמרנו אומה. אנחנו... הסוד של קבורת משה ספון אצלהם. הם לא קבורתם, הם יודעים... אבל הם יודעים איפה הוא ספון, שזה העיקר. הוא זה שיביא את בני דורו, ויתר השם. והוא יביא את השם. כי קבורת משה, הגיאוגרפית, הר נבו, לא זה שהולך לעזור לעם ישראל. לא זה שהולך לעזור. אלא אותו קבע שספון אצל בני גן, זה מה שביתר השם. אבל למה הם גרו בחוץ לארץ? כאילו מה, שם הם גילו את הסוד של הגבורה של משה? הם מעדיפים לגור בחוץ לארץ, אומר האור החיים הקדוש, שם הם יגלו את הסוד? מאשר לגור בארץ ישראל, אמרנו. אבל למה הם מעדיפים? שם יגלו את הסוד של הגבורה של משה? כי... הם יודעים עוד לפני כן. הרי הם בוחרים בזה עוד לפני שמה שקבעו. הם בוחרים בזה עוד לפני שמה שקבעו. כן, אבל מה זה קשור שהם יוצאים מחוץ לארץ? כי קבורת משה היא בחוץ לארץ, זה מעבר לירדן, אבל לא במקום של נבו. זה הנקודה, זה התיקון שיהיה לעם ישראל בדר האחרון, שיהיה לדור המדבר. הם בוחרים מראש נחלה בחוץ לארץ. למה? אומר, אז משה רבנו משבח אותם. למה? כי הם יודעים ששם קברו של משה. אבל כמו שאמרנו, רגע, אבל שם זה באמת לא קברו של משה. אז עוד ערפל, נכון? זה מאיר יותר קברו. לא, כן, ערפל שהוא מאיר באמת. לפי התירוץ זה מאיר, ובלי התירוץ אתה בבעיה. בלי התירוץ אתה נדחק, זה ככה וזה ככה וזה ככה וזה ככה, ומה לעשות עם כל זה? בטח שאתה לא יודע מה לעשות עם כל זה, נכון? מסכימים איתי? מה, אוקיי, אנחנו הדור האחרון, אנחנו צריכים לקבל תיקון בקברו של משה, איך הם, טוב, יופי, הכל טוב. מה עושים עם זה? מה אנחנו חלוצים? מה? זה הישוב. לא אנחנו החלוצים, אומר בני גד, בני גד, הם, כמו שהם יצאו, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, תסתכלו שם במקום, אין לי פה תרגום יונתן בן עוזיאל, רק אונקלוס, תסתכלו במקום, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, כמו שהם הביאו את עם ישראל, יצאו לפניהם חלוצים בעולם הזה, כך הם יצאו לפניהם חלוצים בעולם הבא. מי יביא את עם ישראל לעולם הבא? אלו שנוסעים לקברו של הצדיק. כל אחד מחזיק אצלו את הצדיק? או במילים אחרות, מה יביא אותך לעולם הבא? לא התורה והתפילה שלך. קברו של הצדיק בעיקר, זה מה שיביא אותך. זה יוצא חלוץ, מה שנקרא. הוא יוצא לפניך, זה מה שמביא אותך. כמו שהם יצאו חלוצים כאן, בכבישת ארץ ישראל. עכשיו בואו תראו עוד דבר נפלא. אתה שומע, עמיחי? תנו רבנן, דור המדבר, אין להם חלק העולם הבא. עכשיו למדת את הגמרא הזאת? תקשיב, תנו רבנן, דור המדבר, אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר במדבר הזה איתמו ושם ימותו. למה כתוב איתמו ושם ימותו? לשון כפולה. אם איתנו זה מספיק, או ימותו זה מספיק, נכון? אז יש לזה פה שתי, יש לזה פה שתי מסוגי כליון. איתנו ושם ימותו. נכון, נכון, זה לשון כפולה? נכון? יפה. אז איתנו בעולם הזה ושם ימותו בעולם הבא. ואומר,
כתוב 40 שנה עקרות בדור ואומר עם תועל לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל מנוחתי. הוא עכשיו מביא עוד ראיה. זה הצדיק אומר? רבי עקיבא אומר. רבי עקיבא. זה פירוש של רבי עקיבא. שימו לב טוב. אשר נשבעתי באפי, שהקדוש ברוך הוא אמר, נשבעתי כאשר כעסתי, כעסתי ואז נשבעתי, אם יבואון אל מנוחתי, שהם לא יבואו לעולם הבא, שזה מנוחתי. כן? טוב. דברי רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר, באין הם, הם כן יבואו לעולם הבא. באין הם לעולם הבא, שנאמר, איספו לי חסידיי, קורתי בריתי, עלי זבח. בפשטות זה מדבר על איזה דור זה מדבר? על דור המדבר. מי אלו שקרתו עם הקדוש ברוך הוא ברית, לראשונה, עם קורבנות? מי זה היה? דור המדבר. אז איספו לי חסידיי, קורתי בריתי עלי זבח. אלא מה אני מקיים אשר נשבעתי באפי? הרי יש פה פסוק מפורש שסותר את הדרשה שלה, נכון? אשר נשבעתי באפי מבואון על מנוחתי, נכון? באפי נשבעתי וחוזרני בי. השבועה שלי הייתה בשעת כעס, לכן שבועה שנעשתה מתוך כעס, לא, זה לא היה, כמו שאומרים, בישור דדה. זה לא היה, איך אומרים, בישור דדה. לכן, נשבעתי, באפי נשבעתי, וחוזרני בי. טוב, מוזר, קצת מוזר, אבל... לא מוזר, הוציא אותו מדעתו. שייך להגיד על הקדוש ברוך הוא, זה... כן, זה הלכה הקדוש ברוך הוא בצם, ודם חס ושלום. טוב, קצת מוזר, אבל, טוב, אם חז"ל אמרו, רבי יהושע בן כורחה אומר, לא נאמר פסוק זה אלא כנגד דורות הבאים. רבי יהושע בן כורחה לכאורה, הוא הולך לשיטתו של רבי עקיבא שלדור המדבר אין חלק לעולם הבא, ומה שנאמר, יספו לי חסידיי, כן, קורתי בריתי עלי זבח, זה לא נאמר על דור המדבר, זה נאמר על הצדיקים שיבואו בכל דור ודור. אם כן, הראיה שלך, רבי אליעזר, אינה ראיה, ובאמת, רבי יהושע בן כורחה, עכשיו, הוא מחזק את דברי רבי עקיבא. הוא הולך לכאורה לשיטת רבי עקיבא, נכון? לא נאמר פסוק זה, אלא כנגד דורות הבאים, יספו לי חסידיי אלו צדיקים שבכל דור ודור. לכאורה יש לנו פה שלוש דעות, שם שתיים. רבי עקיבא ורבי יהושע בן כורחה ורבי אליעזר כנגד. אבל יש לנו הרי כלל שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה לא ייתכן שרבי עקיבא יגיד שלדור המדבר אין חלק בעולם הבא ורבי אליעזר יסתור את דבריו וזה... אין פה הכרעה שם? לא, אין פה הכרעה. זה ציטוט בתוך הסכם. כן, כל זמן שאין פה עניין של הלכה גם בסדר, זה אומר כך, זה אומר כך, אפשר להמשיך הלאה. ככה בדרך כלל לומדים את זה. גם הברית, וכולם אמרו שזה אמר רבי שמעון הרב, אבל לא מבינים. בכל אופן, אבל באמת לעמידה צריכים לדעת כלל גדול, שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. מה זה אומר אלו ואלו דברי אלוקים חיים? בין רבי עקיבא, בין רבי אליעזר, ובין רבי יהושע בן כורחה, כולם צודקים. הכל נכון. כל התשובות נכונות. רבי עקיבא, מה הוא אומר? אומר, אין להם חלק בעולם הבא. על איזה דור הוא מדבר? הוא מדבר על דור המדבר, בפשטות. כלומר, אותן דור המדבר, הם לא באים לעולם הבא. אין להם חלק בעולם הבא. רבי אליעזר מדבר על איזה דור המדבר? על אותן נשמות שיחזרו בגלגול. וזה מה שרבי יהושע בן כורחה אומר. זה מדבר על מה? זה מדבר על הצדיקים שיבואו בכל דור ודור. זה מדבר על, על אותם אלו שיחזרו בגלגול, כמו שהאריז"ל אומר. אבל מאיפה הוא מביא ראיה? מאיזה פסוק? מהפסוק בתהילים נון, פסוק ה' איספו לי חסידיי, קורתי בריתי עלי זבח. אומר התרגום ינתן בן עוזיאל, חנושו לבתי חסידיי, חנושו זה בלשון התאספו,
התאספו אצלי החסידים שלי שגזרו וגזרו קיימי שקיימו את דברי וקיימו אורייתא, קיימו את דברי וקיימו את התורה והתעסקו בצלותה והתעסקו בתפילה דאמתילה לקורבנה, שנמשלה לקורבנות. כלומר, קורתי בריתי עלי זבח, הרי אנחנו עכשיו לא יכולים, ודאי שהוא מדבר פה על הדור האחרון, שקורבן אנחנו לא יכולים להקריב כי אין לנו בית מקדש. אז במה אנחנו עוסקים? בתפילה. מה רבנו מצווה עלינו בראש השנה? תתאספו אצלי, אספו לי חסידיי, תבוא אליי לקבר שלי, תבוא אליי לקבר, כן? כל עניין, שזה עניין של התכנסות בראש השנה כידוע, על קברו של משה, שזה ראש הרבנו, שזה מה שנרמז כאן. וכך, כמו שאמרנו, גם לכם יהיה חלק לעולם הבא. שזה בעצם התירוץ, זה מה שהוא אומר, לכן הוא מביא ראיה מהפסוק הזה. היא יוצא מפה, שאין סתירה בין הדברים. זה דיבר על זה, וזה דיבר על זה. רבי עקיבא אומר, באמת, אין להם חלק עולם הבא, כמו שהם. עכשיו, במה זה כל התיקון שלהם תלוי? מה, במה הוא תלוי? בלבוא לקברו של הצדיק. כל התיקון שלהם תלוי בלבוא לקברו של הצדיק. לכן נספו לי חסידיים. עכשיו, שימו לב תורה. מה הרי אמרנו קודם? שדור המדבר הם בסוד הדעת. זוכרים? בשם הארי. משה הוא בסוד הדעת. הערב הוא בסוד הדעת. למה הם עשו עגל דור המדבר? למה הם עשו עגל? לא ידענו מה היה לו. מה גרם להם לחלוק על משה? הדעת שלהם גרמה להם. למה הנשים שבאותו הדור לא עשו את העגל, לא שיתפו פעולה, אלא הגברים הכריחו אותם? כי הנשים אין להם את הדעת הזאת. מה יש לנשים? תמימות ופשיטות. זה מה שיש לנשים. אין להם את האצבע הזאת, הם מכירים את האצבע הזאת. זאת אומרת, שמע, זה ככה וזה, הם לא מכירים את זה. אומרים, שמע, כתוב, שמענו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אמרנו, מה יש פה בכלל, איך הגעתם למסקנה שלך? זה הייתה הראשונה חבה. כן, אבל אם זאת אנשים בדור, אם זאת אנשים, יש להם איזשהו צד מעלה שאין לנו אותו לגברים. מה המעלה של האישה? כביכול נשים דעתן קלה. יש לה דעתן קלה שאין להם את הפלפול. אין להם, או. יש, אתה יכול להשתמש עם הדעת לכיוון החיובי, ואתה יכול להשתמש עם הדעת להרוס גם כן. החכם שלנו בסיפור, אני חוזר עכשיו לסיפור שלנו, על מי הוא חולק? על הבעל שם, על הצדיק. עם מה הוא חולק? עם החוכמות שלו. התיקון של דור המדבר, שהם בסוד הדעת, מה התיקון שלהם? זה לבוא בדור האחרון, וכמו שאומר הארי, אנשים ישלטו על התלמידי חכמים. מה זה אנשים ישלטו על תלמידי חכמים? הפשיטות והתמימות היא תשלוט על הדעת שלך. והתיקון שלנו זה לסלק את דעתנו בפני דעת הצדיק. כמו שהקלקול היה עם דעת, עכשיו התיקון זה לסלק את כל הדעת. אין לי דעת. היית מתחיל לשיעור, להיות טעם. זה החכם וטעם, במילים פשוטות. זה החכם וטעם. התיקון שעכשיו, כמו שאמרנו, זה לבוא עכשיו עם ביטול, אני לא יודע כלום. מה אמר הצדיק? לבוא אליו בראש השנה, אני עושה את זה. הוא אמר שזה עושה תיקון, אני עושה. כל מה שאמרת, כל הדברים האלה זה כל זה חוכמות. תשמע, אם אתה לא עשית את זה ואת זה ואת זה, אז זה לא שווה. איפה הוא רבנו אמר כזה דבר? ואיפה לקחת את זה? והנקודה היא שאנשים תמימים ופיטים שכביכול... אין להם דעת, שימו לב טוב. שירים. הרי עכשיו התיקון הוא אותו תיקון, מה שהיה הוא שיהיה. אותו משה רבנו חוזר שוב. ואותו דור חוזר שוב. ואותו דור שפגם עם הדעת שלו וחלק על משה חוזר שוב.
ועיקר המניעה מה היא? מניעת המוח, חבר אומר. זה המניע הכי קשה. עכשיו, אין לנו בעיה עם משה רבנו התנכי. אין לנו איתו בעיה. איתו הסתדרנו כבר. יש לי מישהו בעיה עם משה רבנו התנכי? גם הגויים אינם אפילו. שום בעיה. שום בעיה. אם לא יצויה, והיו מוצאים את כיבו של משה, והיינו מוצאים נסיעות לשם, כולם היו נוסעים, בלי בעיות. אם יש לנו בעיה, עם משה רבנו האקטואלי. עם משה רבנו שהוא באמת התעקר, שזה רבנו, שהוא נשמת משה. רבנו אמר שהוא נשמת משה. עם זה יש לנו בעיה. על מי אנחנו מתחכמים? על משה ההוא? כמו שאמרנו, שהיה לפני 3,000 שנה? איתו? לא, לא מתחכמים. משה אמת, תורתו אמת, אין לנו בעיה להגיד את זה. אפילו נשאיר את זה ביחד. משה, אין בעיה. אין שום בעיה. על מי יש לנו את ההתחכמות? על משה עכשווי, כי זה התיקון. תיקון הדעת שלנו תלוי במה? במה? בזה שנסלק את דעתנו. אפוי. ביטול. ביטול מוחלט. רבנו אמר, תבואו אליי לראש השנה. עכשיו, דרך אגב, ארץ ישראל, כתוב, מלך במשפט יעמיד ארץ. מה זה ארץ? זה ארץ ישראל. כל הגזרה, כל המצב. הדין של ארץ ישראל בידי מי תהיה בשנה הבאה, תלוי במה? בראש השנה. מתי זה במשפט? בראש השנה. מלך במשפט יעמיד ארץ, שאלה בידי מי תעמוד. המלך במשפט יעמיד ארץ, אבל יש ביום, אני לא יעמיד אותו במשפט. כן, לא, אבל הוא גם, כל הגזר דין על ארץ ישראל, הבן אדם אומר, אני לא יוצא מארץ ישראל, אני לא זה, אני לא... אתה לא יוצא מארץ ישראל. בלי זה, בלי אומן אין לך בכלל שום אחיזה, כל אלו שלהם שום אחיזה בקדושת ארץ ישראל אומרים את הדברים האלו. אין לו כלום עם ארץ ישראל, הוא רק נופף לך עם הפתגן ארץ ישראל. בכלל לא יודע מה זה ארץ ישראל. אין הקשר למושג ארץ ישראל. רק אלו אומרים את הדברים האלו. כי ארץ ישראל, זה רבן אומר, זו תפילה, זה ניסים, זה אמונה. מה זה ארץ ישראל? זה ארץ ישראל. עכשיו כל המציאות, בידי מי תהיה בפועל? בידי עם ישראל, או חלילה וחס, בידי הסדרה האחר. מתי זה נגזר? בראש השנה. אז רבן אומר, לא רק אתם כלים בראש השנה שלי. כל העולם כולה תלוי בראש השנה שלי. ורבן מה מבקש מאיתנו סך? לא תבוא אליי. תספו לי חסידיי. קורטנית בריתי על הזבח. תספו לי חסידיי, תספו אצלי. הכל כל כך, עם זה אתה רואה שהכל מסתדר. הכל מסתדר. יפה תמונה יפה מושלמת. רק מוצאים את רבן מהעניין, הכל לא טבע ערפל. והבן אדם מעדיף, שימו לב, הבן אדם מעדיף לשם כל הקושיות והמבוכות האלו. כן? מאשר להאמין. זה גם רואים בחוש, כל האפיקורסים. כל האפיקורסים שמאמינים שאדם בא מהקוף, כל מיני כאלו שטויות, כן, שנסו לחזור על זה אפילו, כן? אם, תגיד לי, זה הגיוני שמכשיר כזה קטן, MP3, או איזה מצלמה וידאו, תגיד, תשמע, מה שקרה זה לא פשוט, הורכבו כל מיני חלקים בפוקס. בא הרוח חיפה זה, ובא זה, אז פה, ופה איזה מפץ, ופה נפץ, וביחד זה נהיה מצלמת וידאו. מה אגיד לך? תגיד אתה חמור, מה אתה... אז בן אדם, שהעין שלו, רק העין, שום מצלמה לא מתחילה להתקרב. הרי המצלמה זה חיקוי, לא חיקוי זול. כן, ראי, מה עם המוח, מה עם כל האיברים, מה עם כל הזה, רק הבן אדם, הגוף האדם. תסתכל על כל הבריאה כולה, המערכות של הכוכבים, והכל, הכל, הכל, אתה אומר, בואי נה, תגיד לי, אתה מפגר, זה דבר כזה נצר נעליו. הרי הכפירה זה דבר הכי מטומטם, והכי, שרק יכול להיות. הכי מטומטם. ומי אלו הכופרים? מי אלו? אנשים טיפשים? חכמים? חכמים! כן? פרופסורים, כן? אנשי רוח, אנשי מדע,
כן, כן, כל ה, כן, כל החכמים הגדולים, הם הכי כופרים, אף על פי שהכפירה זה הדבר הכי טיפשי שיכול להיות. אז אותו דבר גם בעניין של הצדיק, והעניין של הצדיק, כמו שאמרנו, שם, שם נופלים רובם. שם נופלים רובם עם החוכמות שלהם, החוכמות שהם מפילים אותם. יש הרבה, יש רוב העולם, הרבה מאוד מאמינים במציאות השם. מאמין. אתה מאמין בצדיק? אתה מאמין בבעל שם? ואתה מאמין בבעל שם ברמה של ביטול הדעת שלך? או אתה בא אליו עם ה... איך הוא אומר, הוא דוקטור, גם אני דוקטור. אני גם מבין משהו. בוא נראה מה אתה אומר, גם לי יש מה לומר. אתה אומר שנבוא אליך לראש השנה, אוקיי, אני מסכים, אבל... אבל, נראה מה יהיה התוצאות, או צריך לעשות כך וכך וכך וכך, ואם לא עשית כך, אז זה לא שווה כלום. כל הדברים האלה זה חוכמות. רבנו, אמרת הדברים האלו? רבנו, אמר פיתוק ההפך. תבוא אליי לראש השנה, תאכלו, לא תאכלו, תשנו, לא תשנו, תתפללו, לא תתפללו. זאת אומרת, בכל מקרה, מה שאתה עושה זה לא, זה לא, זה מה שחשוב. מה שחשוב הוא עצם ההימצאות שלך על קברו של הצדיק. זהו זה, זה מה שחשוב. אספו לחסידיי קורתי בריתי. מה שחשוב, כמו שאמרנו, זה לבוא שאותו דור, התיקון של דור המדבר, כמו שאמרנו, ביתר השאר, רק לבוא לצדיק. רק לבוא לקברו של הצדיק. וכמובן, כמובן, אם אתה יכול להתפלל, ודאי, ודאי, מה שאלה בכלל? לבוא לבקש תיקון. עכשיו, מי בא לקבל תיקון? תגידו לי, מי בא? מי בא לקבל תיקון? מקולקלים. מקולקלים. יפה. אחד שהוא לא מקולקל, הוא צריך את רבנו? אתה לא חושב שלא מקולקל. כן, הוא חי בדמיון, שהוא מסודר. תראו דבר מעניין. אתם זוכרים את הפסוק וכמה העם הזה וזנח אחרי אלוהי לך מארץ? איך מסביר את זה ארי? הנך שוכב וקם. העם הזה וזנח אחרי אלוהי לך מארץ. הנך שוכב וקם שיבוא משה בדר הבטרה לתקן את דור המדבר. דור האחרון. דור האחרון. מי הארי זל? הדורנו זה נקרא דר הבטרה. זה דור האחרון. הארי היה לפני כ-450 שנה. מאז ועד היום זה נחשב דר הבטרה. הרי זה מנבא את זה על, כן, בעיקר. הוא יבוא בדור האחרון, אנחנו ממש הדור האחרון, אנחנו זה הדור האחרון, וכם העם הזה, זה גם הדור האחרון, זה דור המדבר, וכם העם הזה, הזה, משהו מצביע, זה, הזה, אלו, אלו שיקומו, זאת אומרת, אלו יבוא בגלגול בדור האחרון, הדור המדבר ודור, והערב רב. וזנה, או, מה כתוב פה? וכם העם הזה וזנה אחרי אלוהים אחר הארץ. האורחיים הקדוש שואל שאלה, רגע, רגע, שייך לקרוא, וכאן, על מה? על נפילה? מה הולכים לעשות? וזנח אחרי אלוהים אחר הארץ. נפילה פה. זה נקרא קימה? זה נקרא נפילה. ונפל העם הזה. למה הוא קורא לזה וכאן? זה מה שיקים אותו? עוד, עוד. אולי זה קימה של נרד. מה? אבל... התקומם מול השם. לא, זה קם לשון קימה. וגם דרשנו את זה על מה הוא דורש את זה. שהעם הזה יקום, שיזכה לעולם הבא אחר כך. על ידי מה? על ידי? על ידי וזנח אלוהים אחר הארץ? אז תחזור על מה שאמרת קודם, אתה זוכר מה אמרת? מי בא לצדיק? המקולקלים. אלו שלא חושבים שהם לא מקולקלים, מה שעל כל פנים, הוא אומר, אני לא צריך את הצדיק. אני צריך את הצדיק? אני הצדיק. אני לא צריך את הצדיק. אני בסדר גמור. הוא אין צריך את הצדיק, אני לא צריך. הוא יכול לקבל תיקון. הוא לא יכול לקבל תיקון. אז עכשיו הוא נופל. ומה זה נופל? כמו שרואים בדור שלנו. לאן עם ישראל מגיעים, לאיזה מצבים מגיעים, ואז הוא הולך ומבקש תיקון אצל הצדיק. אז הוא נסע לאומן. אז הוא צריך תיקון אצל הצדיק. אבל כל זמן שהוא בסדר, הוא לא צריך לקום. אז עכשיו,
עכשיו, הביאה לצדיק זה באמת, וכאן זו קימה. נכון, זה נראה על פניו ירידה נוראה, אבל זו ירידה שהיא תכלית העלייה. זו ירידה שתביא אותך לעלייה, לתיקון האמיתי. עכשיו שאלת מה זה עולם הבא? זוכרים שאלנו מה זה עולם הבא? מה זה עולם הבא? רבנו אמר, אני זה הגן עדן של הצדיקים. מי זה עולם הבא? רבנו זה עולם הבא. מה זה עולם הבא? זה רבנו. זה הצדיק, הוא עולם הבא. מי שחולק על הצדיק ממילא אין לו חלק לעולם הבא. זה נער יצא מעדן, איפה זה? זה הוא העולם הבא. בפרט ידוע, העולם הבא נקראת הבינה, נקראת העולם הבא. רבנו שואל את ספירת הבינה. יש, תסתכלו, בספר כוכבי אור, יש שם חלק חוכמה ובינה. הוא מביא שם סדרה של גימטריות, ראיות, שרבנו הוא הבינה. בינה זה גם תשובה. בכל אופן, אז אם הוא חולק על הצדיק, אם הוא זוכה להתבטל לצדיק, אז ממילא הוא נעשה, אז לא משנה מה הגמור, אז יש לו חלק על הרבן. הרי מה זה ביטול לצדיק? אין לי, כמו שאמרנו, העיקר זה ביטול הדעת. אין לי דעת עצמית. הדעת שלי מה היא? היא הדעת של הצדיק. כן? אני לא בא עם, אני גם מאן דאמר, מה שנקרא, אני לא בא מתפלפל איתו. כמו שאמרנו, שאנשים יהיו שולטות על תלמידי חכמים שבדור, אנשים ישלטו עליהם, אומר הארי. הגבר הוא משפיע, האישה היא מקבלת. אתה יכול להיות גבר, מה זה גבר? רבנו אומר, גם אני אומר. נהיה גם מאן דאמר, עושה עם האצבע. שזה מה שגרם לדור המדבר לאבד את חלקם בעולם הבא. או אנשים, או אתה יכול להגיד, אני לא יודע, אני לא יודע כלום, אני טמבל, אני לא יודע כלום. מה אתה אומר הצדיק? אני מתבטא לדבריך. אז אתה זוכר לקבל דעת הצדיק, ואז ממילא נעשה לך חלק בעולם הבא. החלק העולם הבא זה כמו שאמרנו, זה החלק שיש לך בצדיק. איך נעשה לך חלק? בזה. אז כמו שאמרנו, היצר הרע על העניין הזה. וואי וואי וואי, כל המלחמה שלו על זה. גם ייתן לך כבר לבוא לאומן, ייתן לך להיות ברסלב, ייתן לך הכל, אבל לא ייתן לך להתבטא. בדיוק, לא להתבטא, תיזהר, תשמור, לא פשוט, תיזהר, תראה, זה, למה? כי הוא מפחד שלא תיכנס. כמו שאמרנו, עכשיו התיקון של הנשמות האלו עכשיו זה לזכות להיכנס, להיות בני העולם הבא. הוא לא ייתן לך להיכנס בשום פנים ואופן. הוא ישמור, ולכן כל העניין זה החכם. החכם על מה הוא חולק? על הבעל שם. או על זה, או על זה הוא חולק יותר. כי כל העניין שלו זה החכם, זה המלאק. הוא כל החכומות שלנו, שזה המלאק שבתוכנו, לא נותן לך להתבטא לצדיק. ייתן לך להתבטא לצדיק, אמרנו. הלך, נגמר הסיפור. נכנסת פנימה. הוא לא ייתן לך להיכנס פנימה בשום פנים ואופן. שום פנים ואופן. ובסך הכל מה אומרים לך? רבן, מה אומר לך? לא בא לכם עבודות קשות. תצוף, תסתגף, לא, תבוא אליי ככה. זה פשוט. תבוא ותאמין לי. תאמין לי, מה אומר לך? תאמין לי. עכשיו, אני אומר, רגע, זה לא פשוט. למה זה לא פשוט? כי הדעת שלו לא יכולה לקבל את זה. מה שהצדיק אומר. איזה דעת יש לך? מאיפה קיבלת דעת, אדוני? מאיפה שאבת את המידע הזה? מאיפה יש לך מידע בכלל? מה אתה יודע? החכם שבתוכנו בא ומסרבל את זה. מסרבל את זה, למה? כי הוא מפחד שתתבטל. אם אתה תתבטל, גמרנו. נגמר הסיפור. אפשר להקשות קצת בעניין הזה? כן, אני... קצת החכם שבך או אתה? גם וגם כזה. כאילו זה גם וגם. כאילו אני עכשיו משתף אותך כאילו מה שאני חושב, כן? כאילו שיש בו גם את החכם וגם את אתה. אני בראש שלי, כאילו, אמרתי לעצמי, כאילו, אני, כאילו, כל בן אדם אוהב את הנוחות שלו, ואת השגרה שלו, ואת הכל פה, כאילו, את הפינה שלו והכל. כאילו, סך הכל להטריח את עצמך לנסוע, כאילו, לאוקראינה, לאמצע שום מקום, כאילו, לא כל אחד, כאילו, כל כך חפץ בזה, נכון? זה כאילו, אמיתיות, להיות אמיתי. אוקיי. עכשיו, כאילו, אבל אמרתי, אני חייב את זה לעצמי, כאילו, פחות פעם אחת בחיים שלי, כן? לעשות את רצון הרב שלי, ולהיות אצלו בציון הקדוש,
פה אני זורק את השכל שלי לחלוטין, לפחות פעם אחת בחיים. אוקיי? אבל עכשיו כאילו אני מודה ומתוודה שכאילו קשה לי למצוא עוד פעם, כאילו, כי אני כבר ראיתי את הסרטים ואת התלאות להיות שם, וקשה לי למצוא עוד פעם, כן? יכול להיות שאני מדבר מתוך תירוץ, יכול להיות שאני מדבר מתוך איזה אמת מסוימת שלי, כאילו אני משתף אותך, כן? כאילו, אני לא מבין את העניין הזה של החיבור למיקום, אתה מבין? אני מבין את העניין של החיבור לנשמה של הצדיק, אתה מבין? אז אני כאילו אומר, כאילו, אני רוצה להתחבר לנשמה של הצדיק, איך אני מתחבר לנשמה של הצדיק? דרך הספרים. רבנו אמר להגיע פעם אחת בציון, אז אמרתי אני חייב למצוא, אתה מבין? אבל עכשיו הצורך הזה, כאילו להיות מחובר לציון עצמו, הוא לא כל כך חזק אצלי, אתה מבין? הצורך להיות מחובר לנשמה של הצדיק, אני יודע שזה המפתח שלי לגן עדן, אתה מבין? אז עכשיו כאילו אני משתף אותך, תגיד לי כאילו מה... עכשיו תראה, שתי תירוצים בדבר. קודם כל, התירוץ הראשוני הוא, קודם כל, ההרגשות שלנו, הדעת שלנו, מה למדנו היום, זה לא אינדיקציה בשום דבר. זה לא אינדיקציה לכלום. כי אדם שהוא חטא, בפרט אדם פגם בברית, המוח שלו נדפק לחלוטין, חבל על הזמן. טוטלוס, אין על מה לסמוך. אין על מה לסמוך. עכשיו, לא רק עכשיו. עכשיו, רבנו זכה לתכלית שמירת הברית בתכלית השלמות של אחריה. והוא זכה להשיג את סוד הראש השנה. רבנו אמר שקיבלת ראש השנה במתנה, מהשם יתברך. ורבנו אמר, אין דבר גדול יותר מזה. אומר רבי נתן, מה זה אין דבר יותר גדול מזה? בעיני הקדוש ברוך הוא אין דבר גדול יותר מזה. כן? עכשיו, אם הייתי אומר לך, תשמע, אתה נוסע עכשיו לאוקראינה, כן? אתה צריך לשאול שם כמה ימים, ואתה שם צריך לקבל מיליון דולר, לחתום, ואתה חוזר. מתאים לך? כל שנה? כל הגויים האלה נוסעים אפילו. אומר לך, תשמע, אתה שואל, זה חד פעמי? אומר, לא, לא, זה כל שנה. כל שנה, היית נשק את הרגליים. נכון? כל הבעיה שלנו מתחילה במה? בזה שאני... לא מרגיש, לא רואה, לא מבין. אם הייתי רואה מה זה עושה, הייתה לי בחירה? לא הייתה לי שום בחירה. אם רבנו אמר, עכשיו, רבנו אמר, כל מה שאני מצווה, יהיה על זה קשיים לא נורמליים, על כל מה שאני מצווה. הוא יגיד לך, יגיד תיקון הכללי. קשיים לא נורמליים. אני קראתי בן אדם, מבוגר, שהיה יהודי תמים, היה אומר כל יום את התהילים, לפעמים היה אומר שלוש פעמים את כל התהילים ביום, זה מה שהוא היה עושה. וזה מבוגר, וזה לא מה לעשות. היה יושב, אומר תהילים, תהילים, אומר. אמרתי לו, ביקשתי ממנו שיגיד תיקון הכללי, בנוסף. לא רצה. לא רצה. למה? הוא הסביר לי על פי חורמות. אין לו מה לעשות. הוא לא עובד, הוא לא לומד. הוא לא עושה כלום, הוא אומר תהילים, זה לא משנה פעם, הוא אומר, פעם, פעמיים, שלוש. מה אכפת לך להקדיש עוד 10 דקות להגיד תיקון הכללי, שזה תהילים גם כן. הרי אתה אומר תהילים, מה אכפת לך? אתה רואה, יש מין עצר הרע לא להתבטא לדברי הצדיק. כמו שאמרנו, למה? כי הדור שלנו, הוא אומר, כמו שאמרנו, הוא אומר הארי, הוא דור המדבר, הוא דור, הוא יסוד הדעת. הוא פגם, במה הוא פגם? עם הדעת שלו, כנגד דעת משה. התיקון שלנו עכשיו, שבאנו בגלגול חזרה, לבטל דעתנו בפני הצדיק, שזה רבנו, שהוא נשמת משה. לבטל את הדעת שלנו בפניו. אז לראות אתה לא תראה, להרגיש אתה לא תרגיש, להבין אתה לא תבין. כן? ואם זאת נדרש ממך, ביטול. ביטול. ביטול הדעת. הייתה רעי אצל הרבנו עושה את זה הפוך, הוא רוצים לעשות את זה, והוא לא נותן לעשות. אבל בדברים אחרים, ייתן לך הרגשות, וייתן לך כבוד, וייתן לך הצלחות, וסבבה, ונוחות, והכל והכל והכל. למה? מזה לבד אדם צריך להבין, איפה שקשה, שם התיקון. עשית על אופניים פעם? מתי הולכים הפדלים קשה? מעליה. מתי זה הולך כאן? תהי נדע. אז אם זה קשה, תבין ששם יש את התיקון. אבל שוב, עוד פעם, תירוץ ראשון, כמו שאמרנו, שזה צריך להיות נר לרגלנו,
צריכים לדעת, לי אין דעת, לצדיק יש דעת. אם הצדיק אמר, הוא יודע מה שהוא אומר. עכשיו יש לי מניעת המוח. זו מניעת המוח. למה? נכון, אתה יכול לומר שזה קשיים, נוחות, אבל מה, הרי זה מסתתר מניעת המוח. למה? כי אם האדם היה יודע מה יוצא מזה, אם היה יודע מה יוצא מזה, שום קושי. כמו שאמרתי, עכשיו הייתי אומר, תשמע, אתה נוסע, לוקח מיליון דולר, חותם, אחרי 3 ימים חוזר. היה קושי? כל התירוצים, אבל לא, תשמע, לא נוח לי, כן לא נוח לי. אני אגיד כזה תירוץ, שטויות. ניסע לאונולולו, לא יודע לאן, לסטרליה ניסע, ניסע לכל חור שבעולם. עכשיו, כל הבעיה היא שעכשיו אנחנו יודעים את הדיבורים האלו, שמענו על זה, שאין דבר גדול מזה, אז למה זה לא מזיז אותנו מהמקום? כי החכם שבתוכנו חולק על הבעל השם. החכם שבתוכנו אומר, תראה, זה לא פשוט. לא כזה, כמו שאומרים, זה שטות כל הסיפור הזה. כן, מה אומר? מה טען הבעל השם? כן? איזה טעות, העולם בטעות. העולם בטעות בשקר הזה. כן, כל העולם בטעות הזה, כן? הוא בא לך, הוא בא לך. הוא בא לך עם כל החוכמות. אם כבר אתה רוצה, ומתי אתה לא מסוגל, ולא משנה. כל מיני, כל מיני תירוצים, העיקר העיקרי שלא תתבטא לצדיק. אם תתבטא לצדיק, כמו שאמרנו, כמו שראינו היום במהלך של השיעור, בעזרת השם, היינו על ידי איזה דייקה, תזכה לבוא לעולם הבא. בעולם הבא, כמו שאמרנו, זה הצדיק בעצמו. זה העולם הבא. זה העולם הבא. אז הוא לא רוצה לתת לך להיכנס. לא, לא, אל תיכנס, לא מפה, תיזהר, תעשה קרה, לא, תיזהר, כל מיני בלבונים. הייתה עוד, זה הלט, לט הקרובים עם לט, הקרובים עם לט אחר במתהפכת, לשמור בדרך עץ החיים. עץ החיים זה הצדיק. אחרי שאדם גורש מגן עדן, עכשיו עומדים שם הקרובים, לאיים, אומר רש"י, לאיים עליך, שלא תיכנס, מי להיכנס עוד אל הגן. עכשיו הוא לא עושה לך כלום, הוא רק מאיים עליך. תזהר, תשמור, זה לא, זה פשוט, זה. הוא לא אמר, לא יכול לעשות לך כלום, אבל רק מהימים עליך. אתה תפסיד, אתה פה, אתה שם, אתה תפסיד, אתה... עכשיו, בסופו של דבר הוא לא עושה לך שום דבר. זה דמיון, הכל דמיון. והכל בסופו של דבר, זה הכל מניעת המוח. מאחורי הכל זה, מי עומד מאחורי כל הקלעים האלו? החכם שבנו. החכם שבתוכנו הוא עומד מאחורי כל הבוס את כל הבלגן. זה בעצם שזה היה צדיק, שהוא אומר רק בשביל להגביר לנו את הרצון, בשביל לזכות לדבר. שלנו, לעשות לנו מניעות בשביל להגביר לנו את החשק. להגביר לנו את החשק לרצות. בעזרת השם, שנזכה באמת לקיים את הדברים בתמימות ופשיטות. להיות תמימים, כן? אז ברוך הוא אומר, יתהלך לפניי ויהיה תמים. מישהו תמים, הוא הולך לא אחרי, הוא הולך לפני אנשים. הוא תלך לפניי, ויהיה תמים. תראה כמה הקדוש ברוך הוא עליו. אני מזכיר, כי הוא נכון ללכת את הפסוק ויתמו וימותו, נכון? ויתמו זה לשון תמימות. אה, יפה, יפה, חדוש יפה. אני מתחבר לפירוש. טוב, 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 יפה. שם איתם, כן. זה בגמרא. כן, בגמרא שם, בזה. יתאמו ושם ימות, כן. זה, כן, זה בסנדל שם. זה הקימה שלהם, בהתמימות. כן, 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 כן. במדבר הזה יתאמו ושם ימות, כן. ימות החוכמות שבנו, והתם יקום. יתאמו, תם זה לשם, כן. אז מה שעכשיו, מה שמפיל אותו, כמו שאמר, מה שהפיל את אותו דור, זה הדעת שלהם. דווקא הדעת שלהם. עכשיו בדור... הגיעו לצדיק. עכשיו התיקון של הדור הזה, שהוא זה אותו דור, זה דור המדבר. מה התיקון? ביטול לדעת, אין לנו דעת. לצדיק יש דעת. לי אין דעת. כמו אנשים שבאותו הדור. לכן זה מתחבר למה שאריזה לומד. זה לא רק סימן היכר, בוא אני אראה לך סימן שאנשים ישלטו אותם בדרך כלל אנשים ושוטר משלטות עליהם. מעבר לזה, שזה התיקון של התלמידי החכמים של אותו הדור. כי אדם לומד עכשיו תורה, עכשיו יש לו כבר דעת, מי חולק על הצדיק?
מי חולק על הצדיק? אחי פחי? איזה אחד מהשוק חולק? לא, לא חולק, אלוהים מה לחלוק גם. אלוהים מה לחלוק. אבל הוא עכשיו הוא למד תורה, מה קרה לך? הוא למד תורה, הוא יודע תורה. הוא בא לך חביבי עם הרבה תורה. מה, דור המדבר לא היה להם תורה? דור המדבר, הם קיבלו תורה, מהר סיני קיבלו תורה. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, אכלו 40 שנה מן. הקדוש ברוך הוא, הענני הכבוד, אהרון הברית, הכל, משה רבנו, הכל יש להם. אין להם חלק העולם הבא. למה יש להם תורה אבל? אין כוח, אם אתה חולק על הצדיק עם התורה שלך, אז אין לך חלק לעולם הבא. נכון, עם כוח התורה, אז לכן נשותיהם שולטות עליהם, התלמידי חכמים בדור האחרון. מה זה נשותיהם, כמו שאמרנו? זה התמימות והפשיטות שבתוכנו. זה צריך לשלוט. לא שהידענות שלך תשלוט. אם זה, אז עוד פעם, אותו פגם שעשינו, נחזור עליו עוד פעם, חלילה. אותו פגם יהיה. ממשיכים. אנחנו מבינים מזה, אז הם עושים עגל, ואנשים לא עושים עגל. אנחנו מבינים מזה שמי שלא מבוטל הצדיק, אז כאילו הוא תכלס לא מבוטל השם. אז אם הוא לא מבוטל השם, אז זה מידע כנגד מידע, האישה שלו לא מתבטלת בפניו. אבל כאילו מי שמבוטל הצדיק, אז הוא מבוטל השם, אז האישה שלו כן תתבטל בפניו. גם זה נכון, אבל בכל מקרה האישה שלו עוזרת לו, כמו שאמרנו, הנשותיהם זה גם כפשוטו, וזה גם החלק הנשי שבתוכנו, כמו שאמרנו, החלק התמימות שבתוכנו, החלק שהוא לא יודע ללמוד, הוא לא יודע, אין לו את כל הידענות הזאת, הוא יודע פשוט, אמר רבנו כך, גמרנו. אני לא מערב עכשיו את הידען שבתוכי, ומתחיל לעשות, כן, מחקר, אם זה נכון, זה לא נכון, זה ייתכן, זה לא ייתכן, אלא הלך בתמימות ופשיטות. ברוך השם, רואים זה עובד, רבנו, באמת, לאט לאט, עם ישראל. כן, ברוך השם, ברוך השם. עד שהביא את כולנו לעולם הבא, אמן. שם לזכן. יש לי, זה היה רק עצמי חמודת.